ברוכים הבאים לדירה. זה הכניסה, לא כל כך מעניינת. חדר אחסון. מפה מתקדמים לסלון. הכל עדיין מאוד ריק, אבל אפשר כבר להתחיל להבין מה הולך. זה המטבח. עדיין מבולגן. אין לי כל כך קישוטים כמו שאתם רואים עדיין. יעל. אבל יעל תהיה אחראית על זה. נמשיך לשירותים קודם. שירותים. מקלחת. אמבטיה. אין הרבה מה להגיד. חדר שינה. זה הצד שלך עם החימום. זה הצד שלי עם הנוף. והנה הנוף. בגדול זה נוף של מים. לא רע. מה שכן, מהסלון יש נוף שונה לגמרי. תכף תראי. שונה לגמרי. זה הנוף מהסלון. זה ה-O2, פה יש הופעות. זה הגרנד קנל, האזור היפי המתחדש של העיר. וזהו, בזה אנחנו מסיימים.